הוספת עיגולי איום ב-TSD. בוא נשתמש במסך abbreviation בשביל להוסיף נקודה CH apparel 9 SA9. מה שאנחנו עושים במסך ה-TSD, עוברים למסך phase attack, יוצרים point, זה המסך abbreviation, אפשר למצוא פה 9 SA9 שנוכל להקליד ו-CH שפרל. אז אני עושה point add ident, אני שם 9 בשביל SA9, enter enter, פה אני שם את הנ"צ, נבחר את האמצע ושם עליי SA9. אם אני עושה show אני צריך לוודא ב-thread show שזה מסומן. אז יש לי עיגול של איום. יוצא משור, ואז עושה עכשיו את השפרל. point add ident ch enter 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 enter. עכשיו יש לי שתי מעגלי איום. זה המינימום טווח שאני יכול לשגר, וזה המקסימום.